מה שהיה אמור להיות דיון בוועדת הפנים על גירוש מבקשי המקלט הידרדר מהר מאוד לכאוס. החל מהרחקת מתנגדי הגירוש בגלל חוסר המקום. נרשמו לדיון 160 איש. אז יכול לעשות את זה באודיטוריום, אבל החלטתי שלא, אז אני מדרום תל אביב ואני פה מגורשת באולם הזה, ויש עוד נשים בחוץ מדרום תל אביב. ועד להוצאה בכוח של פעילים וחברי כנסת. זו בחצי לדיון אחרי ההפסקה. מדובר במופע ראווה ולא דיון ענייני ודיון אמיתי על הסוגיות עם טיעונים אמיתיים, עם עובדות. יש הצעות אחרות, יש אלטרנטיבות, לצערי הרב משרד הפנים לא רוצה לשמוע מהן. המוסר היהודי הוא לגרש את המסתננים. אני לא יודע כלום על זה, על ההסכם הזה, אני רק יודע שהוא נבדק בבגץ, ובגץ גם אישר, בגץ גם אישר את החיסיון. אנחנו רוצים שיחשפו ההסכמים עם מדינות השלישיות, אם זה רואנדה, אם זה אוגנדה. אנחנו רוצים לשמוע מהמדינות האלה שהן מוכנות לקלוט פליטים באופן הראוי, שהן ייתנו להם את המעמד הראוי. הכל בהסכמה של ממשלת של המדינה השלישית, שיודעת בדיוק עד הפרט האחרון, מתואמת איתנו עד הפרט האחרון, כולל הטפסים, כולל כל מה שיש. אריה דרעי סיפר לנו על כך שבכל העשור האחרון ניתנו סך הכל 11 בקשות, כן, שזה דבר, זה אבסורדי. עכשיו אנחנו מדברים על נגיד מדינות כמו אנגליה וגרמניה, שמה 88% מהאריתראים מקבלים מעמד שלהם כפליטים. אבל בעצם, אז למה מספרים לנו, כן, שאנחנו ממלאים אחר, כן, דרישות של החוק הבינלאומי, אם בעצם אנחנו ממש עושים כל דבר שהוא מתנגד לזה? חלק מהעניין שכל כך קשה לי באופן אישי, ואני חושבת שלהרבה מאוד מאיתנו, זה לראות את המרחק, את הפער הזה בין ישראל של תחילת ימיה, שהייתה שותפה לניסוח האמנת הפליטים של האום, לבין ישראל של נתניהו, שלא מקיימת בעצם את מה שכתוב באמנה, החל מלא לבדוק את מעמדם האישי, מה מגיע לכל אחד ואחת שנמצאים כאן, וחלה באמת בגירוש בכוח. אם הייתם יודעים איך נראים חייהם של תושבי דרום תל אביב, ובעיקר תושבות דרום תל אביב, והתושבות הוותיקות בפרט, שמלכתחילה החיים שלהם לא היו סוגים בשושנים, אם הייתם יודעים איך הם מגורשים, זה הגירוש האמיתי מהשכונה, עדיין הייתם חותמים? ממשלות נתניהו יודעות לדבר יפה מאוד על תושבי דרום תל אביב ואל תושבי דרום תל אביב, אבל תכלס הם ממש לא עשו בשבילם כלום. קורבנות המצוקה הזו הם בוודאי התושבים הוותיקים וגם מבקשי המקלט. אלה ואלה קורבנות של מצוקה מאוד קשה בדרום תל אביב. אבל הממשלה, במקום להציע פתרונות, במקום להציע שינוי אמיתי של המצב, הדבר היחידי שהיא עושה זה מסיתה אלה נגד אלה. אפשר גם למצוא פתרונות שהם יהיו הולמים גם לדרום תל אביב וגם לפליטים. גם עכשיו אין בכוונתו של נתניהו להשקיע בדרום תל אביב. כל מה שהוא עושה זה להשתמש בהם לצורכי תעמולה ולצורכי הישרדות פוליטית. לא יכול להיות שאנחנו נסחור בבני אדם, נעביר אותו ממדינה למדינה, כאשר אחרים שהגיעו למדינות האלה מצאו את עצמם או נכלאים או מגורשים או חס וחלילה מצאו את מותם. אנחנו לא יכולים שזה יהיה קטם בהיסטוריה של מדינת ישראל.